חבר הכנסת פייגלין, ולאחריו חבר הכנסת אחמד טיבי. תודה גברתי. ראשית אני חייב להתייחס לדברים החמורים והאכן חצופים שאמר כאן חבר הכנסת ערר. אני מבקש לרענן את זיכרונו ההיסטורי של חבר... סליחה רגע. לא מה שאמרתי, חצוף אתה חצוף. סליחה. הוא לא אמר עליך. כן. בכבוד. בבקשה. סיימת חבר הכנסת הרב? סיימתי. מותר לי לדבר גם? בכנסת ישראל? בבקשה, לא רק, דבר לא רק לך. בכבוד. בבקשה, הוא יחזור לך בכבוד. תתייחס אל דבריו. כן. או שלא תתייחס. כן, פייגלין, בבקשה. אני מבקש, אני חוזר על דבריי. אני חייב לפתוח את דבריי בהתייחסות לדברים החמורים מבחינה היסטורית עובדתית והמחוצפים של חבר הכנסת הרב. אני מיד אסביר מדוע. אני רוצה לרענן את זיכרונו ההיסטורי עם... אם אתה יודע קצת היסטוריה, חבר הכנסת ערר, ולומר לך שבית המקדש היהודי הראשון, בית המקדש, נכון, אכן כך כנראה, בית המקדש הראשון, מקדש שלמה, ובית המקדש השני, עמדו על תילם בהר הבית בירושלים, שנים רבות רבות, כשאבותיך ואבות אבותיך עדיין עבדו לאלילים, לעצים ולאבנים, אי שם במדבריות ערב, בסעודיה ובמקומות אחרים. לבוא ולומר כאן. כל אחד ידבר, אתה מדבר, נכון? תן לו לדבר, אתה מדבר, זה אי אפשר יהיה לנהל ככה דיון. לבוא ולומר כאן, בכנסת ישראל, בית המחוקקים של העם היהודי, שחזר והקים את מדינתו בארץ ישראל, בירושלים, של העם היהודי אין מה לחפש בהר הבית, המקום המקודש ביותר לעם היהודי, כשאתם עוד לא ידעתם בכלל מה זה המקום הזה, כפי שהסברתי קודם לכן, האם תיתכן בכלל חוצפה גדולה מזו, ועוד לבקש אחר כך שידברו אליך בכבוד. עכשיו, לגבי... הרבה לפניך. עכשיו לגבי הדברים שאמר כאן ניצב פריאנטי. ניצב פריאנטי, ידידי היקר, אני מקבל את כל מה שאמרת. אין לי ספק שהשקעתם אנרגיות עצומות, כוח אדם עצום, וכל מאמצים, אתה וחבריך, כולכם, כל המאמצים לעמוד במשימה, מתוך רצון אמיתי וכנה, אכן לאפשר ליהודים לעלות להר הבית, לפי ההסדרים הקיימים היום, ותכף נעמוד עליהם ונסביר אותם, ואת חומרתם. אבל אני חייב לומר לך, שאני לא מבין כיצד אתם, קציני משטרת ישראל, לא שואלים את עצמכם את השאלה הבסיסית המתבקשת. אם כל כך הרבה מאמצים הושקעו, כוחות מקצועיים, מודיעינים, בפריסה ארצית, בעצירה וכו' וכו', ובסופו של דבר יהודה גליק, כשהוא עולה להר הבית בסוכות, מריצים אותו משער לשער תוך שתי דקות, וגם אז הוא חוטף אבנים, האם זה לא כישלון מהדהד שלכם? אבל אני לא חושב שנכשלתם, כי אני לא חושב שבאמת האחריות שלכם. אני מיד אסביר מדוע. אני באמת לא מאשים אתכם. אני רוצה, ברשותכם, ברשות האנשים הרציניים שנמצאים פה, להרחיב את היריעה ולהסביר את שורש הבעיה, והבעיה היא לא משטרת ישראל. הבעיה באמת מתמקדת בעובדה שההר, גם כשזרקו אבנים בראש השנה בלי שהיה שם אף יהודי, כן? והטענה כאילו מדובר בתפילה במסגד, ראינו את הצעירים בלי חולצה, משחקים כדורגל וזורקים אבנים, יופי של תפילה, כן? גם כשאין שם יהודי אחד ויש התפרעות, אתם מהססים ולא מעיזים למעשה לפנות את ההר מכל יושביו. אלא רצים באופן נקודתי אחר מי שזורק אבן, ומי שנמצא לידו לא נוגעים בו, ואחר כך כמובן מי שנמצאים שם משיגים אתכם אחורנית, זה מה שראינו בסרט שוב ושוב. סליחה שאני... ואני רוצה... סליחה, אבל אני שתקתי כשדיברת. אני שתקתי והקשבתי לכל מילה. מישהו הוצאנו את כולם. בפעם השנייה שחסנו את כולם. אני רוצה להסביר מה הנקודה כאן. המאבק כאן, רבותיי, ואתם יודעים מה, אבל הסיפור הזה גם חברי הכנסת הערבים יכולים להסכים. המאבק כאן הוא לא על תפילה. בואו נאמר את האמת. המאבק כאן הוא לא על תפילה. לערבים לא אכפת שיהודי יתפלל לאלוהים. מה אכפת לו? להפך, כולנו מאמינים באלוהים. המאבק כאן הוא על ריבונות. זה באמת המאבק. זה באמת הסיפור כאן. הסיפור כאן הוא דבר אחד. ריבונות. ויש כאן מצב שבו ללא החלטה, ללא הרשאה, הריבונות בהר הבית נמסרת למעשה למוסלמים, למעשה דרך הוואקף לממשלת ירדן ולמוסלמים. ואני רוצה להסביר מה בעצם קורה כאן. אני עליתי להר הבית, אני אעשה את הדברים בצורה נורא ממוקדת, אני לא אקרא לכם משפט אחד
שפה עונה לי היועץ המשפטי של המשטרה בשם המפכ"ל. אז בואו נציע מה לעשות לגבי סוכות. רבותיי, ההסדרים הפנימיים שמתקיימים כיום בהר הבית, כן, מופקדים בידי הוואקף המוסלמי. יש לי כאן את הסימוכים, משטרת ישראל מודה בזה, אני מניח שאף אחד פה לא יכחיש את דבריי. ההסדרים הפנימיים מופקדים בידי הוואקף המוסלמי. הוואקף המוסלמי הוא גוף שלא מוכר, הוא לא גוף ישראלי בכלל. הוא גוף שכפוף לחוק הירדני. למעשה, לא משטרת ישראל, מדינת ישראל, ממשלת ישראל, הפקידה את ההסדרים הפנימיים בהר הבית, ולמעשה את הנתח המרכזי מהריבונות שלנו בהר הבית, בידי גוף שאינו ישראלי, וזאת הסיבה לכך שמשטרת ישראל לא מצליחה להתגבר על העניין הזה. ואני רוצה לומר לכם, דבר מדהים עוד יותר. כשמודיעה לי משטרת ישראל שההפקדה של הנהלים וההסדרים הפנימיים בהר הבית בידי הוואקף המוסלמי נעשתה בעקבות החלטת ממשלה, אז משטרת ישראל אינה יודעת את העובדות. אני אשמח אם נציגי משטרת ישראל יביאו לי את החלטת הממשלה להפקיד את הנהלים הפנימיים בהר הבית בידי הוואקף המוסלמי. לא הייתה מעולם החלטה כזאת. והמציאות היא שבפועל משטרת ישראל מפקידה את הריבונות, ואני חוזר על המילה, ריבונות בהר הבית, בידי גוף, ללא שום החלטת ממשלה, בידי גוף שכפוף לממשלת ירדן, כפוף לחוק הירדני, ולכן לא מצליחה בסופו של דבר להשליט סדר ולאפשר ליהודים לזכות שם בזכויותיהם. ומשפט אחרון, גברתי יושבת הראש, על פי חוק, ואני אבקש רבותיי קציני המשטרה שתקשיבו טוב טוב לדבר הזה, על פי חוק המקומות הקדושים, חוק השמירה על המקומות הקדושים תשכ"ז, העושה דבר העלול לפגוע בחופש הגישה של בני הדתות אל המקומות המקודשים להם או ברגשותיהם כלפי אותם מקומות, דינו מאסר 5 שנים. מישהו כאן מנסה לטעון שהר הבית לא מקודש ליהודים? מישהו כאן מנסה לטעון שרגשותיי אינן נפגעות כשנאסר עליי לעלות ולהתפלל בהר הבית? רבותיי, קציני המשטרה, לפי הסעיף הזה בחוק, ולפי מה שאמרתי עכשיו, שאין שום החלטת ממשלה להפקיד את ההסדרים הפנימיים בידי הוואקף המוסלמי, מעל כולכם מרחף למעשה גזר דין של 5 שנות מאסר. אני מבקש ממשטרת ישראל לפעול על פי החוק, אבל הרבה יותר מעבר לכך, אנחנו גבירתי אכן צריכים לדאוג לכך שממשלת ישראל תשיב את הריבונות בהר הבית לידי המוסלמים, והמבחן העליון לידי היהודים, והמבחן העליון והיחיד לכך הוא שאכן, ובזאת זה ייבחן, שאכן במהלך חג הסוכות, כפי שידעה משטרת ישראל לאסור על יהודים לעלות בימי חודש הרמדאן, משטרת ישראל צריכה במהלך חג הסוכות לסגור את ההר למוסלמים ולאפשר ליהודים לעלות בבטחה ולהתפלל בהר הבית. תודה רבה.